צופים יקרים, שלום רב. ישנן הרבה תופעות בעולם שלנו שאנחנו כל כך התרגלנו אליהם עד כדי כך שאנחנו לא שמים לב אליהם. כמו לדוגמה, התנהלות הזמן. כבר דיברנו על זה במספר הרצאות קודמות. מה זה עבר, הווה ועתיד, אנחנו כל כך רגילים לזה שאנחנו אפילו לא שמים לב לזה. על מה זה באמת הזמן, אין לנו מושג. אותו דבר גם מהותו של האור. אנחנו יודעים שישנו אור, אנחנו רואים את האור, אבל מה זה באמת אור? אין לנו מושג, אנחנו לא יודעים באמת מה זה האור. אחת התופעות הנוספות שאנחנו חיים איתה, ואנחנו לא כל כך מבינים מה היא בעצם, זוהי מהות השירה והניגון. בעצם, מדוע שניגון, מנגינה מסוימת, תשפיע עליי? מדוע בני אדם כל כך מתרגשים ממנגינה? מדוע הם כל כך מתפעלים ממנגינות? כל התופעה הזאת של השירה והניגון היא תופעה שמעל הבנת החוקרים. אין היום לאף חוקר מושג מה באמת המוזיקה גורמת לאדם. כיצד היא פועלת את פעולתה? אנחנו יודעים שמוזיקה יכולה לקחת אדם עצוב ביותר ולהפוך אותו לאדם השמח ביותר. הוא ישמע איזה מוזיקה שמאירה אותו ומעוררת אותו, הוא יהפך לאדם שמח. ומאידך, גם הפוך, אדם שיכול להיות אדם שמח ומאושר, שישמע איזו מנגינה עצובה, הדבר יכול לגרום לו להתפרצות של דמעות בלתי נשלטת. יכול להיות, להיכנס למין עצבות נוראית, והוא אפילו לא יבין למה. מה הוא שמע בעצם? לא אמרו לו שום דבר, לא התחדש לו שום דבר. ולמרות הכל, כל מצב הרוח שלו השתנה. אחד מהפסיכואנליסטים הגדולים יותר של המאה ה-20, זיגמונד פרויד, אמר פעם שהוא לא אוהב לשמוע מוזיקה, מהסיבה שהוא אוהב תמיד להבין את המשמעות של הדברים. הוא תמיד יודע מה משפיע על הנפש בצורה כזאת, מה משפיע בצורה כזאת. לעומת זאת, כשהוא שומע מוזיקה, הוא נהפך להיות שמח או עצוב, והוא לא מבין למה. אז ממילא הוא לא אוהב לשמוע הרבה מוזיקה, בגלל שהוא היה אדם מאוד כנה עם עצמו, והוא אמר, אני לא מסוגל שמשהו ישפיע על הנפש שלי בלי שאני אבין מדוע זה משפיע בצורה כזאת. התופעה היא עד כדי כך שבתעשיית הסרטים ההוליוודית היום ישנם פסי קול מקצועיים ביותר שמלווים סרט. אדם יכול לראות סיטואציה מסוימת ופס הקול משדר לו אימה. המוזיקה שמלווה את אותו סרט היא מוזיקת אימה, ואדם כולו אחוז חלחלה ופחד, והוא אפילו לא מבין למה. מצד שני, אנחנו יכולים גם לראות בחיי היום יום, ויש לה כך גם שירים שיצאו לאחרונה. אנשים מגיעים לחתונה, רואים ריקודים, ואדם בדיוק אין לו עכשיו מצב רוח, קשרו אליו מהבנק, או קרה לו משהו לא משמח בעבודה. והנה הוא נכנס פתאום לריקודים, והשמחה מתחילה לפרוץ. מתוך הריקודים, בלי שהוא מבין למה אפילו, עצם השירה והריקודים גורמים לו לשמחה עצומה. ואין לזה שום הסבר ממשי, שום הסבר פיזי, שאפשר להבין אותו. לפני שניכנס ליסודות היהדות והקבלה, מה תורת הסוד מסבירה אודות הניגון והשירה? רק נביא הקדמה קטנה. מרבי נחמן מברסלב, הוא כותב, מליקוטי מוהר"ן, חלק א', סעיף ג', הוא מביא שבעצם כל אדם, אולי נסביר את זה יותר בשפה שלנו, כל אדם, לפני שהוא למד לדבר, בעצם גם היו לו תחושות, היו לו מחשבות, כן? ישנו ילד שנולד בסקוטלנד, או בדרום אמריקה, או באפריקה. לפני שהוא למד לדבר, גם היו לו רצונות, היו לו מחשבות. והמחשבות האלה היו בעצם במעין שפה ללא שפה. לא היו לו מילים, הוא לא יכול להסביר את המילים. והשפה הזאת, כותב רבי נחמן מברסלב, היא שפת הנגינה, שפת המוזיקה. כי בעצם המוזיקה חודרת לתוך הנשמה, היא בעצם גם בוקעת מתוך הנשמה. היא מסבירה דברים בלי לדבר אותם. אדם יכול לשמוע מוזיקה ולהבין שהמוזיקה הזאת משדרת לו תקווה. הוא יכול לשמוע מוזיקה ולהבין שהמוזיקה הזאת משדרת לו אימה, פחד. כל הרגשות, כל עולם הרגשות כולן נכלל בתוך אותן מלודיות שאנחנו שומעים
ולא מבינים מדוע הם משפיעים עלינו כל כך. חוקר נודע, שהוא גם היה סופר גדול, אוליבר סאקס, הוא טיפל במקרים הפסיכיאטריים הקשים ביותר ב-50 שנה האחרונות. הוא הוציא מספר ספרים שמדברים על כל הנושא של אנשים שלקו במחלות נפש קשות מאוד, או שהיה להם פגיעות ראש קשות מאוד, או שלקו באלצהיימר. הוא מתאר מחקרים מאוד מעניינים שהוא ועמיתיו ערכו עם הרבה אנשים שהיו חולים ברמה מאוד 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 קשה, שהיו סגורים במחלקות סגורות. והוא מתאר שמה שהם גילו באחד השלבים שבעצם מוזיקה יכולה לחדור למקומות שהם לא הצליחו בשום צורה אחרת, בשום צורה מקצועית שהם ידעו עליה עד אז. לדוגמה, הייתה קבוצה של ילדים אוטיסטים שהם לא הצליחו לתקשר איתם בשום צורה שהיא. אותם ילדים יום אחד נחשפו איזו מוזיקה שמחה. והאוטיזם כאילו השיל את עצמו מעליהם. הם התחילו לקפוץ ולרקוד ולשיר ולצחוק ולצעול. עד כדי כך שהחוקרים היו בטוחים שזהו, האוטיזם עבר להם. אבל בשנייה שהמוזיקה חדלה, הם חזרו להיות שקועים מתוך עצמם ומנותקים מהעולם החיצון. הוא מתאר שאחרי שהוא ראה את התופעה הזאת, החוקרים החליטו לחקור את זה קצת יותר, הוציא אפילו סרט שנקרא ילדי המוזיקה, והוא החליט לקחת את הרעיון הזה של ניגון ושירה ולעבוד איתו בצורה הרבה הרבה יותר עמוקה על מקרים הרבה יותר קשים. הוא לקח לדוגמה אנשים שהיו חולי פרקינסון קשים מאוד, שלא היה להם שליטה על הגוף שלהם, ועל ידי שהוא השמיע להם מוזיקה מאוד מעניינת שהם מאוד אהבו, חזרה להם השליטה על הגוף, לפחות לאותם רגעים. אנשים שאיבדו את יכולת התזוזה, חזרו לזוז בשעה שהם שמעו מוזיקה. אנשים שלקו בפגיעות מוחיות קשות מאוד, הצליחו להניע גפיים אחרי שהם שמעו מוזיקה. הדבר המעניין הוא שעל פי תורת הסוד והחסידות, אחד משמות השירה ביהדות זה זמר, זמרה. אנחנו צריכים להבין מדוע. הרי לכל מילה בלשון הקודש ישנה משמעות. מה הקשר ומה המשמעות של המילה זמר למנגינה? מובא בספרי החסידות שזמר זה כמו לזמור. אנחנו יודעים, אפשר לקצור שדה, אפשר לזמור. זמירה זאת בעצם ניקוש העשבים, ניקוש הקוצים. על ידי שירה, האדם יכול לזמר ולנקש את כל הדברים שמפריעים לו להגיע לנשמה שלו. ישנם לפעמים כל מיני הגבלות שחוסמות את הגישה הישירה לנשמה. וכמו שאמר רבי נחמן מברסלב מקודם, ששמענו, הזמרה מצליחה לחדור, מוציאה את כל החסמים, את כל הגדרות, היא חודרת עד לתוך הנשמה של האדם. היא מצליחה להניע אותה. ואדם יכול על ידי מוזיקה, על ידי שירה, להגיע להתפעלות, להתעורר לחיים. ישנם סיפורים שגם כן אותו סופר, אוליבר סאקס, כותב על אנשים שחוו טראומה קשה, כגון שכול, הם היו באבלות קשה מאוד על אדם קרוב שנפטר, ועולם הרגשות שלהם נחסם. ובמשך שנים הם הלכו קבועים. הוא מספר שגם הוא עצמו חווה את זה בשעה שאחד מקרוביו נפטר, כמדומני הייתה זו סבתו, והוא נכנס לעצב מאוד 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 קשה. הוא מתאר שגם הוא וגם אותם נחקרים שהוא טיפל בהם, על ידי שמיעה של מוזיקה מסוימת, התעוררו לחיים. הוא מתאר שהוא פעם אחת הלך ברחוב, ופתאום הוא שמע מוזיקה קלאסית של בטהובן. המוזיקה הזאת משכה אותו, והוא הגיע עד שהוא שמע, הוא ראה פתאום שמדובר באיזה רדיו קטן שעומד בפינת רחוב. והמוזיקה הזאת פתחה לו את הסכרים של הלב, ואחרי שנתיים שהוא היה חסום, הוא הצליח לפתוח את הנשמה שלו מחדש ולהתעורר לחיים. הוא התחיל לחיות מחדש. הוא אמר שעד אז הוא כאילו הרגיש שהוא הולך מת. אני מכיר אישית אישה
שהיא הייתה חולת אלצהיימר קשה מאוד, שהיא ממש לא יכלה כמעט לזכור כלום, לא יכלה כמעט לתקשר. והיו שמים מול המסך, והיו מראים לה קונצרטים, והייתה מתעוררת לחיים, והייתה ממש באותם רגעים שהייתה רואה ושומעת את אותה מוזיקה, הייתה חוזרת להיות אותה אישה טובה שהייתה לפני כן. אני יכול גם לספר סיפור אישי שאני חוויתי עם אחד מקרוביי, שהוא במשך תקופה ארוכה היה במצב רפואי לא קל, ובזמן שאני טיפלתי בו, בעצם פיתחתי לעצמי מין סוג של חסם רגשי. מה שאני רואה לא נוגע אליי לרגש, כמו שראיתי דברים קשים, וכל הזמן הייתי כמו רובוט, עובד עם האדם בצורה מאוד מאוד שכלית, ומנסה לא להכניס את הרגש. כך תקופה ארוכה עברתי, ובעצם זה לא היה טוב, כי מבפנים הצטברו אצלי המון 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 עצב ומועקה. ואז יום אחד, בשעה שנסעתי ברכב, לפתע שמעתי איזו מנגינה מאוד מאוד מרגשת. אותה מנגינה פרצה לי את כל הסחרים. אני הייתי חייב לעמוד בצד הדרך, במשך כמה דקות ארוכות, הזלתי דמעות בלי יכולת שליטה. והדבר הזה ממש פתח לי את כל עולם הרגשות מחדש. והצלחתי לחזור בחזרה לחיים רגילים. הדבר הזה ידוע, אבל אין לו בעצם שום הבנה. מדוע אנחנו כל כך מתרגשים ממוזיקה? מדוע המוזיקה כל כך משפיעה עלינו? נחזור לפרויד. הוא טען שבעצם בתוך האדם ישנם המון דברים שהוא נולד איתם, שהוא צריך לטפל בהם. לדוגמה, הוא טען שיש כל מיני מניעים רעים ומאוד מאוד אפלים בתוך האדם. וברגע שאדם יוציא אותם החוצה, אז בעצם הוא יצליח להיפטר מהם. ככה הוא אחז בזמנו, תחילת המאה ה-20. ולכן הוא טען שברגע שאנשים ישמעו לדוגמה מוזיקה רועשת, הדבר יוצא מתוכם את הרוע שיש בהם, וככה הם יצליחו לזכך ולתאר את עצמם. ובאמת, בשנים הראשונות, בעשורים הראשונים של המאה ה-20, פתחה מין תופעה כזאת של מוזיקת פופ ורוק רעשנית, שהמשיכה עד העשורים, שנות ה-50, 60, 70, ובאמת גרמה לאנשים לפורקן יצרים גדול מאוד. ואז בעצם החוקרים החליטו להיכנס ולבדוק האם באמת אותה מוזיקה עזרה לאנשים להשתחרר ממועקות שהיו להם, או שההפך. אותם חוקרים עשו מחקרים מאוד מאוד מעמיקים על העניין. הם החליטו להשמיע לקבוצה של אנשים, הם חקרו קבוצה של 500 איש, והם השמיעו להם כל מיני מוזיקות, ביניהם מוזיקות רקע, מוזיקות שלבות ושקטות, וגם מוזיקות רעשניות ומוזיקות מאוד מאוד צוערות. והתברר להם שכל אותם פעמים שאנשים שמעו מוזיקה רעשנית, הדבר התבטא באלימות מאוד קשה שאחרי זה תקפה את האנשים. לדוגמה, הם הביאו להם שאלונים, ותיארו להם באותם שאלונים כל מיני סיטואציות. והסיטואציות האלה יכלו להתפרש כמשהו ניטרלי, או כמשהו באמת מעצבן ומכעיס. כל אותם אנשים ששמעו מוזיקה רעשנית, לפני שהם ענו על השאלון, טענו שבעצם מה שהסיטואציה שמתוארת באותם שאלונים, היא סיטואציה מכעיסה שאדם ניסה להצבן פה, ואדם ניסה מאוד להכעיס אותם. הם תיארו את הסיטואציה כסיטואציה מעיקה. לעומת זאת, אנשים ששמעו מוזיקה קלאסית, מוזיקה שקטה ושלווה, לפני שהם ענו על השאלונים, טענו שכן, אפשר בהחלט לדון את אותם אנשים לכף זכות, סתם מדובר כאן בדברים ניטרליים לחלוטין. הם גם הראו שבני נוער שיוצאים ממועדונים, לאחר שהם שמעו מוזיקה רועשת, מפתחים הרבה יותר תופעות של אלימות, מאשר אותם בני נוער בשעות אחרות, בשעה שהם שלווים או רואים דברים שלווים כמו ליד חוף הים. ואז הם גילו בעצם שפרויד טעה בגדול בכל התיאוריה שלו. אותה מוזיקה רעשנית היא לא קטרזיס, היא לא בעצם מוציאה את האוויר מאותו בלון, היא לא מרוקנת את האדם מהרעלים אלא הפוך, היא מרעילה אותו הרבה יותר. המוזיקה הזאת גורמת לאדם, היא משפיעה עליו בתת מודע שלו, הוא נהפך להיות אלים ורעשני. עשו גם מחקר
נוסף על צמחים, זה מחקר כבר שהתפרסם, הוא ידוע, והשמיעו לצמח מטפס מוזיקה קלאסית במשך תקופה ארוכה, והצמח התחיל, והצמח התחיל ללפף את עצמו סביב אותו פטיפון, זה היה בתקופתו, והוא ניסה כאילו לחבק את המוזיקה. לעומת זאת, השמיעו לצמחים מטפסים אחרים מוזיקה רעשנית, מוזיקת פופ, והם פשוט ניסו להתרחק עד כמה שיותר ממקור המוזיקה וגדלו כה וצמחו הרבה הרבה יותר רחוק על מנת להתרחק מאותו מקור שגרם להם לתחושות רעות. ושאנחנו מנסים בעצם להבין מה באמת העומק של הנגינה והשירה, אז היהדות נותנת לכך הרבה הסברים יפים. אנחנו יודעים שנשמתנו בנויה מרבדים שונים. הרבדים הידועים ביותר הם נפש, רוח ונשמה. כאשר הנפש, כפי שהסברנו בעבר, היא בעצם הנפש יותר שקועה בחומר, יותר דורשת מאדם את הרצונות הגשמיים שלו. היא רוצה יותר לגרום לאדם עושר גשמי. יש לנו את הנשמה שמושכת כלפי מעלה, ויש את הרוח שהיא בעצם הבחירה החופשית של האדם. האם לעלות מעלה או לרדת מטה, לאן להימשך? אבל ישנן עוד שני חלקים שהם נמצאים מחוץ לגופו של האדם, והם נקראים חיה ויחידה. על פי הזוהר, החיה והיחידה הם נמצאים במקור שורשו של האדם תחת כיסא הכבוד. אין לנו אפילו מושג מהם הדברים הללו, אנשים לא יכולים לחוות את זה כמעט. אבל היחידה זה כמו מקור הכוח. שמחובר לתחנת הכוח, אם נביא דוגמה, כמו תחנת כוח של חשמל, אז בין התחנה הראשית שהיא מקור הכוח, עד למנורה שנמצאת כאן בחדר, בעצם ישנן הרבה תחנות. והיחידה זאת אותה נקודה שמחוברת למקור הכוח. היא מחוברת לכיסא הכבוד, היא מחוברת למקור שורשו של האדם. וכך כותבים המקובלים. בספר לבנת הספיר, שהוא ספר קבלה קדמון, מתואר כך, בגין דנשמתה התגזרת מלעילה, כיוון שהנשמה נלקחה מן העליונים, מצרור החיים ורגילה בניגונים בשיר של מלאכי השרת. כיוון שהנשמה מקורה בעולם הנשמות, ועולם הנשמות נמצא ליד עולם המלאכים, וכיוון שהמלאכים והשרפים של מעלה, כפי שאנחנו אומרים בתפילה, שרים מדי יום לקדוש ברוך הוא את השירה הנפלאה ביותר הנמצאת ביקום שלנו. אז ממילא, ביות הנשמה בגוף ושומעת כל הניגון, אז מוצאת נחת רוח ונהנית כפי מה שהייתה רגילה ביותה דבוקה ביסודה בנועם הגלגלים. וכך גם כותבים ספרים נוספים כמו ספר התשובה, שבעצם אותו מקור של יחידה מחובר לעולם הנשמות, לעולם שממנו חוצבו הנשמות שלנו, ואותו עולם עליון, כיוון שהנשמות שלנו שורות בו, והן שומעות את שירת המלאכים ושירת הגלגלים והשרפים, הנשמה שלנו מתגעגעת בחזרה למקור חוצבתה. היא רוצה לחזור בחזרה למקור שלה. היא שומעת את אותם שירים, והיא נזכרת בתת מודע שלה לאותו מקום שהייתה בו לפני שהגיעה לעולם שלנו, ולכן היא כל כך מתרגשת. הנשמה יכולה לבכות עד אימה, מכיוון שהיא נזכרת באותם שירים שהיא שמעה. עלינו לדעת שהשירים הללו הם לא שירים פשוטים. אנחנו כאן בעולם הזה שומעים הרבה הרבה שירים, הרבה מנגינות, ישנם אנשים שאוהבים שירה דרום אמריקאית, ישנם אנשים שאוהבים שירה קלאסית. כל אדם אוהב משהו אחר. ובעצם, משותף לכל הוא, שכל השירים הללו כולם מדברים אל הרגש, ישירות אל הנשמה, כפי שראינו, שפת הנשמה. עכשיו, כל השירים הללו בעצם מורכבים מהמון המון המון מנגינות ושירים שמלחינים, פה בעולם שלנו מלחינים אותם.
אבל מובא בספרי הקבלה קדמונים, שבעצם שירת המלאכים לא ירדה מעולם לעולם, עד שמשה רבינו עלה למרום. כאשר משה עלה למרום, הוא שמע את שירת המלאכים. הוא היה שם 40 יום ו-40 לילה. וכאשר הוא שמע את שירת המלאכים, הוא לקח אותם והוריד אותם, את אותה שירה, את אותם ניגונים, הוא הוריד לעולם שלנו. וכאשר הוא ירד בחזרה והקים את המשכן, הוא קרא ללוויים ואמר להם, אחד התפקידים שלכם היום הוא להיות משוררים. ישנם לוויים שהיו משוררים בית המקדש. ואני אלמד אתכם את אותה שירה קסומה ונפלאה של המלאכים. שירה של מעלה. ואכן אנחנו רואים שכל אחד משבט לוי היה נכנס לעבוד בבית המקדש או במשכן לפני שהיה בית המקדש. בגיל 25. לעומת זאת הוא היה מתחיל לשיר רק בגיל 30. והגמרא אומרת מה הוא היה עושה באותם 5 שנים. הוא היה לומד את סודות הניגון וסודות השירה. המדרש אומר בראשית שמשה רבינו 5 שנים לקח לו עד שהוא לימד את אותם לוויים את סודות השירה הנפלאים של המלאכים. הוא לימד אותם בעצם כמה יסודות מאוד עקרוניים. ובעצם 12 שירים שהם שירי היסוד לכל המנגינות והמוזיקות הקיימות היום בעולם. כל אופני השירה, השמחה, העצב, ההפתעה, הפחד, התדמה, התקווה, את הכל הוא לימד את אותם לוויים. והלוויים הללו היו שרים בבית המקדש, היו מנגנים. והיה להם גם מה שנקרא התו השמיני, כמו שאנחנו רואים שדוד המלך אומר למנצח על השמינית. ואותו תו שמיני נאבד מאיתנו. והוא היה ממש ממש חודר על הנשמה, כך כותבים הקדמונים. והוא יחזור רק לעתיד לבוא, בעת שתתגלה מלכות הקדוש ברוך הוא בעולם. ואותה שירה של לוויים הייתה גורמת לאנשים שהיו בבית המקדש, היו מביאים את הקורבנות, והרבה אנשים היו מגיעים עם קורבנות כיוון שהם חטאו חטאים, והם היו יודעים שהם צריכים להקריב את הקורבן הזה בעצם במקום את עצמם, אותה שחיטה הייתה בעצם צריכה לעשות עליהם, כי בעצם הם מרדו בבורא העולם. ובשעה שהם היו שומעים את השירה המדהימה של הלוויים, השירה הזאת הייתה חודרת להם למעמקי הנשמה, והם היו חוזרים בתשובה שלמה ואמיתית. כך מובא בספרים הקדושים. ואותה שירה הייתה חודרת אליהם, הייתה מחזירה אותם בתשובה, עד כדי כך שהם היו מבטיחים לעצמם שלא יחטאו יותר, שהם לא יחטאו יותר לעולם. וכל העם, כל המון העם, כאשר הוא היה מתאסף בחג הסוכות בבית המקדש, היה שומע את שמחת בית השואבה. היה מתחיל להתלהב ולהתעורר. והשמחה הזאת הייתה כה גדולה עד כדי כך שאומרת הגמרא שכל מי שלא ראה את שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו, והדברים הללו הם לא דברים באלמה. האנשים שם זכו לשמוע שירת המלאכים. וכתוב בספרים הקדושים כך. אמר רבי יהושע בן לוי, זה מובא בירושלמי בסוכה, דף כ"ב. למה נקרא שמה בית השואבה? שמשם שואבים רוח הקודש, על שם ושאבתם מים בססון ממעייני הישועה. ואמר האמורה רבי יונה, יונה בן אמיתי, הנביא יונה, מעולי רגלים היה, ונכנס לשמחת בית השואבה, ושרתה עליו רוח הקודש, ללמדך שאין רוח הקודש שורה אלא הלב שמח. ומה הטעם? מלשון הפסוק שאומר דוד, ויהי כנגן המנגן ותהי עליו יד השם. כאשר דוד היה רוצה שהנביאים יתנבו, כך כתוב בדברי הימים, א' פרק חפי, אז מה דוד היה עושה? וההבדל דוד ושרי הצבא לעבודה לבני אסף ואימן וידותון, הניבאים בכינורות בנבלים ובמצלתיים, ומבאר רש"י, כשהיו מנגנים בכלי שירים הללו, אז הם היו מתנבאים. זאת אומרת, על ידי השירה הזאת הייתה מעלה אותם, והם היו מצליחים להגיע לרמה של נבואה. בזוהר הקדוש כתוב ששירה, מה זה לשון שירה? בארמית שיר,
הכוונה עיגול, כמו צמיד, שיר, כמו שכתוב במסכת שבת, על בהמה שיוצאת בצמיד שעליה, בשיר שעליה, כך כתוב במשנה. שיר, אומר הזוהר, זה סופו נעוץ בתחילתו. עיגול, כל דבר שהוא עיגול, זה סוף שנעוץ בהתחלה. וכיוון שאנחנו מצליחים על ידי השירה להגיע לנקודה המרכזית שלנו, לאותה יחידה, אנחנו מצליחים לחזור לראשית שלנו, אנחנו מצליחים לחזור לאותה נקודה ראשיתית שהיא גם התכלית, שהיא גם התכלית של כל אדם, שאדם בעצם המטרה שלו בחיים היא למצות את עצמו, וכך שהוא יביא את עצמו לידי מה שהוא היה למצות את הנשמה שלו, את אותה נשמה שהוא קיבל כשהוא ירד לעולם הזה. וכך על ידי שירה בזמן בית המקדש, אנשים היו מגיעים לנבואה. בימינו לצערנו, כשאין לנו, אנחנו לא יודעים את אותם שירים. השירים הללו נאבדו מאיתנו, אין לנו את האפשרות להגיע לנבואה על ידי זה. אבל עלינו לדעת שאנחנו יכולים להשתמש בכוח הזמרה והשירה לדברים חיוביים ביותר או לדברים שליליים ביותר. אנחנו יודעים שאפשר להגיע לאקסטזה מטורפת על ידי שירה של פופ ורוק, ואנחנו יכולים מצד שני להגיע לידי תואר וחזרה בתשובה וזוך אמיתי על ידי שירה תאורה. יהי רצון שנצליח באמת להגיע ולהוציא מנשמתנו את כל הזוך והתואר הקיים בה. תודה רבה.